בדרך הזאת שאנחנו עומדים עליה נרצחו שני יהודים, דוד כהן השם ייקום דמו ורבי חזקאל מועלם חבר המועצה השם ייקום דמו. שרית פריגל נרצחה לא רחוק מכאן, מרדכי ושלום לפיד נרצחו גם הם. כל אדם הזה, כל אדם שנשפך גרם לכך שהקמנו את בית הכנסת הקדוש הזה בכנסת חזון דוד. והלילה בפעם ה-31 באו כוחות, באו פושעים, באו אנשים רעים בפיקודם של אנשים עוד ריקי רעים מהם. אלה שכאן הם מכונות ללא דעת, ללא שכל, ללא בינה, ללא מוסר, אבל אלה ששלחו אותם עשו את זה ברשע, בדם קר. אלה הדרג המדיני ומפקדי הצבא הבכירים, וחיללו בזה את דם הנרצחים, וחיללו בזה את קדושת בית הכנסת, והחזירו אותנו לימים אפלים, ימים שבהם גויים בחוץ לארץ רצחו, שדדו, רמסו, רק השבוע ציינו את זה, ושרפו והרסו בתי כנסת. אבל אנחנו קמנו ונתעודד. במקום הזה גם דרכו אברהם, יצחק ויעקב. אבותינו הלכו כאן. ומי הם כל הכוחות האלה מול אברהם, יצחק ויעקב? מי הם כל הכוחות, או כמו שאומר אליקים, לא כוחות אלא החולשות האלה, מול כל דורות עם ישראל שהיו כאן בחברון ושהתפללו לחברון במערת מכפלה של ידינו? ולכן גם אם עכשיו הם עומדים כאן בצורה כל כך מטומטמת, בצורה כל כך מטופשת ואבלית, והם לא יודעים בעצמם על מה הם שומרים, כנגד מה הם חוצצים, אבל הטמטום הזה יחלוף והרשע יתפוגג, ומי שצריך לקבל עונש, הקדוש ברוך הוא יעניש אותו, כמו שהעניש את אריק שרון ואת כל יתר אלה שפגעו בארץ ישראל. מי שנוגע בבית כנסת ודאי נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא נדרוש ממנו שיעניש, הוא כבר יודע להעניש את מי שראוי, וכל אחד יקבל את עונשו המתאים לו, הגדול כפי גדולתו והקטן כפי קטנו. אבל אף אחד לא יאמר, ידיי לא שפכו את הדם הזה של הרס בית הכנסת, ופגיעה ברגשות של יהודים שמתפללים כאן, ופגיעה בכל הדורות של עם ישראל, מאברהם, יצחק ויעקב שהלכו כאן. ואנחנו בעזרת השם קמנו ונתעודד, ועוד היום נבנה בית הכנסת, ואם עשו את זה, את מה שעשו כדי לרצות את האישה הכושית, המנוולת, המרושעת, מארצות הברית, נאמר לה שעוד היום ייבנה כאן בית כנסת, והיא יכולה עוד לראות בתמונות של טלוויזיה וב-CNN וכו', איך שיקום כאן מחדש לתפארה, בית כנסת גדול יותר, וכל הערים מסביב יושבו ביהודים, וכל ארץ ישראל תהיה ברשותנו ובנחלתנו, ונזכה גם בעזרת השם לעלות להר הבית ולבנות שם את בית המקדש במהרה בימינו. אמן. בוקר טוב, למרות שהוא לא כל כך טוב. קודם כל יישר כוח לכל האנשים שהגיעו לפה. אנחנו רוצים להגיד לכוחות הביטחון שנמצאים פה, שברגע שהם מסתלקים, אנחנו מביאים לפה מאות אנשים, את כל תלמידי המוסדות, כל אחד ייקח רק אבן אחת, ויהיה פה בית כנסת לתפארת. אנחנו לא נרפה, 30 פעם הרסו את הבית כנסת הזה, ואנחנו נמשיך לבנות, ואנחנו נראה בסופו של דבר מי יצדק ומי ינצח. אני רוצה להגיד לכוחות הביטחון, שקצת להפעיל שיקול דעת, פקודה שדגל שחור מתנוסס מעליה, אף אחד מאלה שעומדים פה מולנו לא היה מעיז להרוס מסגד, לא היה נכנס למסגד לתפוס מחבל. אבל בית כנסת יהודי, עלינו הם גיבורים. אבל אנחנו נוכיח להם שהגבורה הזאת תתפוגג כערף עין. אני מודה עוד פעם לכל הציבור היקר הזה, ברגע שהכוחות יסתלקו מפה, אנחנו כל אחד ייקח מספר אבנים ונבנה את בית הכנסת הזה מחדש. ובסופו של דבר, הצדק ינצח. ברך והשתפך והתפאה והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך.
ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Yeah.